טוב, אז שלום לכולן, שמי אבישג יאיש מלצאת לאור, ואני מאמנת אישית וקבוצתית. אני שמחה מאוד שבחרת להיכנס להדרכה שלי, ואני ממש מקווה שתפיקי ממנה את המרב ותקבלי באמת את הכוחות להחליט את ההחלטות הכי טובות והכי חשובות של החיים שלך. אז כמה מילים בקצרה עליי. אני נשואה, ברוך השם, ואימא לילדים מתוקים. אני ברקע המקצועי שלי באה מעולם החינוך, למדתי ייעוץ חינוכי ויהדות במכללת בית וגן, ובמשך 8 שנים חינכתי כיתות בגילאים שונים. אהבתי מאוד את עבודת החינוך ומאוד נהניתי ממנה, אבל באיזשהו שלב הבנתי שהעבודה המערכתית לא מתאימה לי, לא מתאימה לנפש שלי, שהיא יותר עצמאית וחופשייה, וגם מבחינת הלו"ז של הבית והצרכים שלו, זה לא כל כך התאים. אז היום אני מתעסקת באימון, אני מאמנת נשים באימונים אישיים, אני עושה סדנאות לנשים ונערות, ויש לי תוכניות ליווי אינטרנטיות. מה שמאוד משך אותי באימון זה 2 דברים מרכזיים. אחד זה העין הטובה, הראייה החיובית שיש על האדם, שממנה הוא צומח. האמונה הזאת שהאדם צומח מתוך הטוב, מתוך הכוחות שלו, שזה דבר מאוד מאוד יהודי, זה דבר שמאוד משך אותי. ודבר שני זה האמון באדם שהתשובות נמצאות אצלו. בעצם אנחנו דור שמוצף בעצות וטיפים והדרכות, אבל באמת לכל אדם יש את הכוח והיכולת ליצור את החיים שלו מתוך הנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן בו, מתוך הקשבה לעצמו. ואת זה האימון עושה. בעצם באימון אנחנו שואלים שאלות, ובהנחה מאוד מאוד יסודית שהתשובות נמצאות אצל האדם. אז בשנים האחרונות אני חוקרת את נושא השליחות. מי אני ומה המשמעות שאני כאן ולמה באתי לעולם ומה יש לי לתרום לו ואיזה ערך אני יכולה להעניק לאחרים ומה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני כרגע. והנושא הזה הוא באמת מרתק, הוא נוגע בכל כך הרבה תחומים בחיים, ולכל אחת יש את השליחות שלה. זאת אומרת, יש את השליחות במצב החיים שהיא נמצאת בו כרגע. אז אחת מרגישה שהשליחות שלה עכשיו זה להתחתן, ואחת מרגישה שהשליחות שלה זה לגדל את הילדים, ואחרת מרגישה שהשליחות שלה זה ללכת ללמוד איזשהו מקצוע ולהתפתח מקצועית. ובעצם כל אחת בנקודת החיים בעצם רואה מתוך המציאות ובוחרת את השליחות שלה. ובאמת השליחות שלנו משתנה מזמן לזמן בהתאם למצבי החיים. אז כולנו רוצות לחיות בשליחות שלנו ולממש אותה ולחיות את הרצונות שלנו ואת החלומות שלנו. וככה אחד הדברים המרכזיים שראיתי שמונעים מאיתנו לעשות את זה ובאמת להיות מי שאנחנו ובאמת לצאת לאור, אחד החסמים הגדולים שמאוד מעכבים אותנו זה הפחד לקבל החלטות. כן, כי בעצם כל שינוי כזה או כל מימוש של חלום, של רצון, של שליחות, הוא דורש שינוי, הוא דורש החלטה. ואז צפים ועולים המון קולות, מי אמר שזה נכון ומי אמר שזאת השליחות שלי, ובכלל אם זאת תהיה טעות, ומפחיד אותי לקחת אחריות ולהתחייב, ומה יגידו עליי, איך יקבלו את זה בסביבה, איך יגיבו בעבודה שלי, במשפחה שלי, ואולי עדיף לחכות עם זה, ומי אמר שהזמן זה עכשיו, ובעצם כל העניין הזה של הספקות מונע מאיתנו לחיות את החיים שאנחנו באמת רוצות, לממש את השליחות שלנו. ובאמת ההנחה שהחיים שלנו הם צריכים לחיות כאן ועכשיו בכל רגע, זה לא מתי שהוא, כשאני אצא לשבתון, כשאני אצא לפנסיה, שיהיה לי זמן, שהילדים יגדלו וכו', אלא זה ממש ממש עכשיו. ולצורך העניין הכנתי סדרת הדרכות שבעצם תיתן כוח להתגבר על כל מיני חסמים בדרך ליציאה לאור, למימוש השליחות וליצירת החיים. והיום אני שמחה להגיש לך כאן הדרכה שתכוון אותך ותיתן לך כלים לקבל החלטה בשמחה ובשלמות, בבהירות ובביטחון. כי אני מאמינה שלכל אישה יש זכות לצאת לאור, להיות מי שהיא באמת,
לחיות את החלומות שלה, לממש את השליחות שלה, ועם כל הטוב הזה לתרום לעולם, ולהיות במעגל ההשפעה, להיות במעגל הגאולה, ולצאת ממעגל המסכנות והגלות והנזקקות, ולהשפיע טוב בעולם. אז היום אני רוצה ללמד כלי חשוב בדרך ליציאה לאור, וכמו שאמרנו, זה הכוח להחליט. אז באמת כדי להוציא את עצמנו לאור ולתת לכל הכישרונות והיכולות שלנו לצאת, אנחנו צריכים לסגל לעצמנו את הכוח ואת היכולת להיות החלטיים. התקווה הגדולה שזה דבר נרכש, אפשר לרכוש את זה, ועל ידי עמל ועבודה, ובתוך ההדרכה אני באמת אכוון אותך איך לעשות את זה. עוד הקדמונת קצרה, חשוב לי להגיד שאנחנו לומדים כאן כלים, זה לא תורה למשה מסיני, הדברים הם לא מוחלטים, ובאמת חשוב לי שתצאי מהשיחה הזאת מחוזקת ומלאת כוחות. אם את מרגישה שזה לא מתאים לך, אז באמת תניחי לזה, כי המטרה באמת שתצאי מחוזקת, שתקבלי כוחות, שתעצימי את עצמך, ומתוך כך תחליטי החלטות במציאות של החיים שלך. אוקיי, אז בואו נתחיל. טוב, אז בעצם כל החיים אנחנו מחליטים. החיים זה רצף של החלטות. כן, קמים בבוקר ומחליטים מה ללבוש, מחליטים איפה לגור, עם מי להתחתן, מה ללמוד וכו' וכו'. בגדול אנחנו יכולים לחלק את סוגי ההחלטות לשניים. יש החלטות גדולות, כבדות משקל, עם השפעה רבה על החיים שלי. החלטות שבאמת יכולות בגלל הגודל והכובד שלהם לגרום לקונפליקטים פנימיים וחיצוניים לא פשוטים. החלטות כמו עם מי להתחתן, לקנות בית, אימהות מול קריירה, לאיזה מוסדות לשלוח את הילדים, מתי לצאת לפנסיה, מה ללמוד, והחלטות קטנות שהמחיר שאני אשלם עבורן הוא לא כל כך כבד, ולכן קל יותר להחליט אותם. כן, אני נמצאת בקניות, איזה בגד לקנות, לצאת היום עם חברה או לא, להזמין אורחים לשבת, מה לשים לילדים בסנדוויץ' ולצאת עכשיו להליכה או לא וכו'. היום אנחנו נתמקד בעיקר בהחלטות הגדולות, שיש להן השפעה גדולה על החיים שלנו. אז כמה מילים על אנשים החלטיים. מחקרים שנעשו גילו שאנשים עם יכולת החלטה גבוהה הם מצליחים יותר, הם עשירים יותר, הם מלאי ביטחון עצמי. הם נותנים לסביבה שלהם תחושת ביטחון, כן? גילו שילד שגדל בבית שבו קיבלו החלטות מהר וטוב, הוא יהיה בעל ביטחון עצמי גדול יותר. עוד גילו שאנשים שהם עם יכולת החלטה גבוהה הם שמחים יותר, וזה כמובן ידועים פה דברי חז"ל, שאין שמחה כהתרת ספקות, ובאמת הספק הוא ההפך מההחלטה, הוא ההפך מהוודאות. אז ברור שכולנו רוצות להיות מאוד החלטיות, והשאלה איך עושים את זה, זה מה שאנחנו הולכות ללמוד עכשיו. באמת האימון זה מקצוע שבעצם עוסק בשינוי, בצמיחה, בהתפתחות אישית. וכלי הכרחי כדי לעשות את השינוי, כדי ליצור את החיים שלנו, כדי לחיות את החלומות ואת הרצונות שלנו, זה לקבל החלטות במציאות, זה להוריד את זה לפועל. בעצם זו החלטה אחת גדולה, להחליט שאני רוצה שינוי, ואז לעשות עוד הרבה החלטות קטנות בדרך. אז כמובן שלהחליט זה לא תמיד דבר קל, ושינוי הוא דורש יציאה מאזור הנוחות, אבל רק כשנצא ממנו נוכל להתקדם. ואנחנו כמובן מאוד מאוד רוצים להתקדם ולקדם את החיים שלנו למקומות טובים. עכשיו, על פניו זה נראה שיש אנשים שנולדו עם זה, יש להם יכולת להחליט, הם יודעים כבר מגיל צעיר מה הם יעשו, מה הם ילמדו וכו', ויש כאלה שלא. אז זה נכון במידה מסוימת, אבל כאן התקווה הגדולה, שבעצם זה דבר שניתן לרכוש, ניתן לפתח אותו. אני יכולה להעיד על עצמי שלפני 10 שנים הייתי הרבה פחות החלטית, והיום אני הרבה יותר. בהמשך השיחה אנחנו נלמד את הכלים שיכולים לעזור לנו לפתח את היכולת הזאת להחליט.
אז כמובן ששווה לנו ללמוד את הדבר הזה, שווה לנו ללמוד להיות החלטיים, כי זה באמת נותן לחיים שלנו התקדמות ושינויים חיוביים. דבר נוסף שככה רציתי להעלות בפנייך, זה שאלו קבוצת אנשים מבוגרים על מה הם מתחרטים בחיים שלהם, על דברים שהם עשו או על דברים שהם לא עשו. רוב האנשים ענו שהם מתחרטים על מה שהם לא עשו. כך שגם אם קיבלתי החלטה והתבררה כביכול כטעות, היה עדיף שאני אעשה את זה מאשר שאני לא אעשה את זה. אוקיי, אז בעצם מה הבעיה? מה מונע ממנו לקבל החלטה? החלטה דורשת אומץ, ולא תמיד יש לנו אותו בגלל כל מיני פחדים שצצים ועולים. תכף ככה נפרט את הפחדים אחד אחד. יש לנו רצון לשלוט על התוצאה, לדעת בוודאות מה יהיה ומה תהיה התוצאה של ההחלטה הזאת ומה יקרה בפועל במציאות. מה שחשוב שנזכור זה שהתוצאה היא לא החלק שלנו, אלא רק ההשתדלות, וככה ההחלטה בעצם מקרבת אותנו עוד צעד ועוד צעד, ומרחיבה לנו את האופק של החיים שלנו. אז קודם כל ניגע בפחדים. מה כל כך מפחיד אותנו בלהחליט? אז פחד ראשון זה הפחד להתחייב. אנחנו חיים בדור מאוד חופשי, שזקוק למרחב כמעט אינסופי. והדבר הרבה פעמים הוא באחרינו. להחליט פירושו להתחייב, פירושו לקחת אחריות ולעמוד מאחורי ההחלטה שלי, וזה לא תמיד קל, זה יכול לבוא לידי ביטוי בחתונה כמובן, שמתחייבים לבית, לקשר זוגי, זה בלידת ילדים, בלבנות בית או לקנות בית, זה בעצם פוגש אותנו בהרבה מקומות בחיים שהיינו מעדיפים להסיר מעצמנו את האחריות הזאת ולא להתחייב. אז זה הפחד הראשון. הפחד השני זה פחד לטעות. אנחנו מעדיפים ללכת על בטוח. אנחנו לא תמיד יודעים מה הבטוח הזה, ולפעמים כדי לא לטעות אנחנו פשוט לא בוחרים. משאירים את המצב פתוח ולא בוחרים. או שאנחנו מחכים לרגע שהכל יהיה ברור ובהיר, שתהיה לנו ידיעה מלאה, שתהיה לנו שלמות וביטחון, ולפעמים מחכים שנים ורגע השלמות פשוט לא מגיע. ובדרך כלל מחר והדחייה של ההחלטה זה יוצר יותר לחץ, יותר דילמות, פחות סבלנות, פחות זמן, פחות כוחות. אז בעצם זה הפחד שלנו, הפחד מלטעות. דבר נוסף, הפחד השלישי, זה פחד סביבתי. אנחנו יצורים חברתיים וזה מצוין ונפלא, אבל הרבה פעמים אנחנו מאוד מושפעים ממה יגידו. להחלטות ולרעיונות חדשים לא תמיד יש מקום בחברה. צריך אומץ גדול להחליט, במיוחד מול אנשים שאנחנו יודעים את הדעות שלהם, וזה יכול להיות הרבה פעמים אנשים קרובים, מה אמא שלי תגיד, איך אחותי תגיב, פתאום שינוי, פתאום אני מחליטה לעבור דירה, פתאום אני מחליטה לצאת לפנסיה או לצאת לשבתון, או לשלוח את הילדים לחינוך מסוים, או לא לחזור אחרי חופשת לידה לעבודה, כל מיני דברים כאלה שיש לנו פחד סביבתי, מה יגידו ואיך יגיבו. דבר נוסף, יש לנו פחד מצמצום אפשרויות. כשאנחנו לא מחליטים, יש לנו תחושה שכל האפשרויות פתוחות בפנינו, שזאת כמובן אשליה. בעצם יש את התחושה הזאת המאוד חזקה שלכאורה אני יכולה לגור בכל המקומות, אני יכולה לבחור כל עבודה, להתחתן עם כל אחד וכו'. הפחד שיינתן ממני כוח הבחירה הוא גורם לא להחליט. פחד נוסף, הפחד החמישי, זה יציאה מאזור הנוחות. החלטה פירושה שינוי, משהו בחיים שלי משתנה, ושינוי עם כל זה שהוא יכול להיות מדהים וטוב, הוא גם קשה, הוא מאתגר. הנפש שלנו אוהבת את המוכר, היא מרגישה בו נוח, היא רוצה שיהיה לה קל, שיהיה לה נעים, ושיהיה לה נוח כמובן, והיציאה מהאזור הנוחות היא קשה. ולכן פעמים רבות אנחנו נימנע מלהחליט בגלל הפחד והרצון שלנו להישאר באזור הנוחות.
פחד נוסף, פחד שישי, זה פחד לשאת בתוצאות. כל החלטה טומנת בחובה רווחים והפסדים, ויש פחד ממשי להתעמת איתם במציאות. כן, אם אני אתחתן איתו, אז מה יקרה? אם אני עכשיו אקח חל"ת מהעבודה, אז איך אנחנו נתפרנס? אם אני מחליטה לגור כאן, אז איך אני אשלם את המחיר של כל העניינים שקשורים למגורים כאן וכולי וכולי. אוקיי, אז הצפנו את הפחדים, ומה אנחנו עושות איתם? אז לפני שאני אתן את הכלים המעשיים, איך לקבל כוח להחליט, באמת אני מזמינה אותך לחשוב על איזושהי תקופה בחיים שהיית ככה בתוך קונפליקט, או שאת נמצאת בו עכשיו, שככה סיטואציה שהיית בה ולא הצלחת להחליט. ואיך הרגשת באותה תקופה? אני זוכרת שהייתי צריכה להחליט אם אני נשארת עוד שנה בשירות לאומי, והיה עליי לחץ מאוד גדול לא להישאר, והיה לחץ מאוד גדול כן להישאר, ודיבורים עם חברות שחלק נשארו עוד שנה וחלק לא נשארו, וככה הייתי בהתלבטות מאוד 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 גדולה, ולא הצלחתי להחליט. הימים עברו, סוף השנה התקרב, כבר הייתי צריכה להחליט מה אני עושה שנה הבאה, ולא הצלחתי להחליט. מה שאפיין את התקופה הזאת, זה היה מין ספק מכרסם מבפנים שלא נותן מנוח, חוסר שקט פנימי, שפשוט גרם לי לחוסר מנוחה, ממש. קושי בתקשורת עם הסביבה. כן, אנשים היו שואלים אותי, מה את עושה שנה הבאה? ממש, בתמימות. וזה היה מציף אצלי את כל ההיסוסים, את כל ההתלבטויות, ואת הצדדים לכאן ולכאן, וזה פשוט הציף בי את הקונפליקט שגם ככה היה קיים, וזה ממש עשה לי קושי לתקשר עם אנשים, סתם ברחוב, במכולת, לא יודעת, חברות שככה התעניינו באמת בחיים שלי. זה גרם לי חוסר שמחה, גרם לי איזה סוג של ייאוש, כאילו מה יהיה איתי? למה אני כל כך מסובכת? למה אני לא מצליחה להחליט? למה זה כזה מורכב? למה יש לי חברות שכבר עשו את זה תוך רגע? וכמובן שזה גם יצר אצלי תסכול, אני לא מצליחה להחליט, כאילו מה קורה איתי? ובאמת התקופה של חוסר החלטה היא שואבת מאיתנו הרבה אנרגיות. הספק הזה הוא מוריד רמות של חיוניות, חוסר החלטיות, בלבול, היסוס וגם השתאות מלהחליט, הם ממש מורידים את השמחה היומיומית. אז אין ספק שאנחנו ממש לא אוהבות להרגיש ככה. ומצד שני, איך אנחנו מגיעים להחלטה ושלמים איתה. אז פה אני רוצה לחשוף בפנייך את מה שאני מצאתי, את השורש של היכולת להחליט. בעצם, מה שנותן לנו את הכוח ואת היכולת להחליט בקלות, זה להקשיב לעצמנו, לצרכים ולרצונות שלנו. הקושי להחליט הרבה פעמים הוא נובע מאיזשהו רצון לרצות את הסביבה. אנחנו, כמו שאמרנו, נמצאים בסביבה, בחברה, שיש לה איזושהי מוסכמות, משפחה שיש לה איזושהי מוסכמות, וכשאנחנו באים באיזושהי החלטה שהיא לא מתאימה לסביבה, אז זה יוצר התנגדות אצל הסביבה, וככל שאנחנו נתחזק בהקשבה עצמית, פנימית ועמוקה של הקשבה לצרכים ולרצונות שלנו, שההחלטה הזאת תבוא ממקום פנימי, אמיתי ועמוק, יהיה לנו הרבה יותר קל להחליט. ככל שאני אהיה יותר מחודדת בהקשבה שלי לעצמי, יהיה לי יותר קל להחליט כל החלטה, גם במה לעבוד, איפה לגור, עם מי להתחתן, אם לעזוב את העבודה או לא, וגם בהחלטות הקטנות של מה ללבוש, ואם מתאים לי השבת להזמין אורחים, ואם אני יכולה עכשיו לעשות עוגה לשכנה, וכו' וכו'. בעצם, כמעט תמיד יהיה מישהו שלא יהיה מרוצה מהבחירה שלי. אז אני תמיד אומרת, אוקיי, אז מה אכפת לי להחליט ולהיות, לפחות שאני אהיה מרוצה, הרי תמיד יש סיכוי שמישהו לא יהיה מרוצה.
אז לפחות שאני אצא מרוצה, וכמובן שאני מדברת על החלטות שלא פוגעות באף אחד. הרבה פעמים יש לנו רעש להחליט. מה זה הרעש? פתאום צצים קולות בתוכנו, שקשה לנו לזהות מה הקול האמיתי שלנו מביניהם, כי אני שומעת את הקול של אבא שלי ואת הקול של בעלי, ואת הקול של הפחד שלי שמחליש אותי שאני לא אצליח, ואת הקול של היועץ הפנימי שאומר לי שלא כדאי לי וחבל. והשאלה אם אנחנו באמת מצליחים לשמוע את עצמנו בתוך כל הרעש הזה. בעצם מתוך כל הקולות שעולים אנחנו צריכים לברר האם הקול הוא פנימי, הוא שלי, או שהוא חיצוני של אחרים. אז ברור שככל שאני אהיה יותר מודעת לרצונות שלי, לצרכים שלי, אני אתן להם כבוד, אני אתן להם מענה, אז אני אוכל להחליט יותר בקלות. כל החלטה, כמו אם לשמור על ילדי השכנה היום, אם זה מתאים ללקוחות שלי כרגע, אם להזמין אורחים לשבת, וגם איזה מקצוע ללמוד. יכול להיות שההורים שלי חלמו בשבילי מקצוע מסוים ואני רוצה משהו אחר. יכול להיות שאני רוצה מקצוע שאין בו תואר ויש בו רק תעודה, ובסביבה שאני נמצאת בה זה לא מתאים ולא מקובל, כי ברור שצריך תואר, ואיך תתפרנסי אם אין לך תואר, והאם אני רוצה לגדל את הילדים בבית, או לשלוח אותם למטפלת, עם מי להתחתן, איפה לגור, וכו' וכו', גם ההחלטות הגדולות. אז באמת שאנחנו באים לקבל החלטה, חשוב שנזכור שהכוח והיכולת שלנו להחליט, זה מאוד מאוד כרוך וקשור בהקשבה שלנו לעצמנו. כשאני אתן את הכלים ממש עוד רגע, אז אני גם אפרט קצת יותר איך עושים את זה. איך מגיעים להקשבה עצמית פנימית, באמת לקול הפנימי של הנשמה. כי בסך הכל התשובות נמצאות אצלנו, ויש לנו את היכולת ליצור את החיים שלנו לגמרי לגמרי. דבר שני שחשוב כשאנחנו באים לקבל החלטה, זה להחליט מתוך מלכות. מלך שמקבל החלטה, הוא מקבל אותה מתוך סמכות, מתוך תחושת חשיבות, מתוך ידיעה שיש לו את הכוח להנהיג וליצור, מתוך ידיעה ואמון בכוחות שלו שהוא מסוגל ויכול להחליט. וזה ידוע שאחת התכונות המאוד נצרכות למנהיג זה היכולת להחליט. וגם אנחנו בנות מלכים, ויש לנו את היכולת ואת הכוח להחליט, אנחנו מנהיגות ויוצרות את החיים שלנו. ועצם הידיעה הזאת שאני מחליטה ממקום גדול, ממקום עוצמתי, ממקום מלכותי, זה נותן המון עוצמה והמון כוח לקבל החלטה הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר אמיתית, ועם עוצמה הרבה יותר גדולה בביטחון ובשמחה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור לתכלס, לשבע הכלים המעשיים. אז הכלי הראשון, כבר הזכרנו אותו, זה הקשבה לעצמי. הקשבה לעצמי, הכוונה הקשבה לגוף, הקשבה לנפש. אנחנו חיים במרוץ של עשייה בלתי פוסקת, והמרוץ הזה לא מאפשר לנו להתבונן על עצמנו ולקבל החלטות ביישוב הדעת, ולהרגיש את הלב שלנו באופן נקי ואותנטי. אז זה ברור שאי אפשר לחיות באופן מתמיד במרוץ הזה, וצריך לעשות את העצירה במיוחד לפני קבלת החלטה. אז מה אנחנו עושים? אז נמצא מקום נוח, שקט, רגוע, בלי הפרעות, נשתיק את הפלאפון, נמצא גם זמן רגוע שאנחנו יודעים שלא צריכים אותנו ושלא יחפשו אותנו בזמן הזה, ופשוט בזמן הזה של העצירה אנחנו נשב, וניתן למחשבות לצוף. אפשר לכתוב את המחשבות ואחר כך לקרוא אותם, אפשר לדבר עם השם, אפשר לצאת להליכה, לעשות איזו מקלחת טובה. ועוד דבר נוסף שאפשר זה ממש לשכב באיזשהו מקום ולעשות השקטה לגוף, לעשות נשימות ולהרפות את כל הגוף, את כל השרירים, וממש להעלות את שתי האופציות שעומדות בפנינו ולראות איזה החלטה עושה לנו התכווצות בגוף פיזית ואיזה התרחבות ושמחה. ממש נעשה הצפה של קולות ונשים לב לכל קול מה האנרגיה שהוא יוצר אצלי בפנים. שאלה נוספת שעוזרת לברר את הרצון האמיתי
זה אם הכל היה אפשרי, מה הייתי מחליטה. לפעמים יש לנו איזה מחסום, שהוא לפעמים מחסום של פחד, או מחסום של איזושהי מחשבה, שפשוט חוסמת אותי מלהחליט את ההחלטה שאני באמת באמת רוצה. וכשאני שואלת את עצמי, אם הכל היה אפשרי, מה הייתי מחליטה? זה הרבה פעמים מביא אותי לרצון האמיתי שלי. עכשיו, למה כל כך חשוב לברר את הרצון האמיתי? כי החלטה שהיא מבוססת רצון, היא תחזיק לאורך זמן. הרצון הוא מנוע רב עוצמה, ואם מולבשים עליי רצונות של אחרים, בשלב מסוים זה יתחיל לחרוק, זה פשוט לא עובד. אז תשימו לב שאנחנו מרצים מישהו, אז זה טוב ונחמד בטווח הקרוב, כן, הוא מרוצה והכל בסדר, אבל בטווח הרחוק אנחנו בעצם מאבדים את הקשר הישיר עם הזהות שלנו, עם מנוע החיים האישי שלנו ששמו הרצון. אז מאוד מאוד חשוב לשים לב מה הרצון ולהקשיב מה הגוף אומר. לגוף יש הרבה מה להגיד, לתת את התנאים האלה שיאפשרו להחליט ביישוב הדעת. אז זה הכלי הראשון. הכלי השני זה חיבור לערך. בעולם האימון אנחנו מאוד מאוד מחברים את האדם לערך שהוא מאמין בו. ולמה? כי כשהאדם חי לפי ערך שהוא מאמין בו, זה נותן לו המון כוח, וגם אם יהיו קשיים ויהיו אתגרים, בגלל שהוא כל כך מאמין בערך הזה, הוא יהיה מוכן להתגבר על כל הקשיים והאתגרים האלה. אז אחרי שבררנו את הרצון, נברר מה הערך שחשוב לי, שעליו תהיה מושתתת ההחלטה. כן, אחרי שבררתי מה הרצון שלי, מה נטיית הלב, אני אשאל את עצמי למה זה חשוב לי. בתוך השאלה הזאת, למה זה חשוב לי, מסתתרים ערכים שחשובים לי. החיבור לערך הוא מאפשר לי לחיות את החיים שאני באמת באמת רוצה. אז מה עושים? אני אשאל את עצמי איזה ערך באמת חשוב לי, וממש לדרג את הערכים ולגלות מה החשוב ביותר. הרבה פעמים תהיה לנו התנגשות בין ערכים, יהיה ערך מול ערך. במקרה כזה שאני מתקשה לבחור את הערך העליון יותר, אני אנסה לעשות שילוב בין הערכים, לנסות לשלב גם וגם. נניח שני ערכים שחשובים לי זה אימהות מול התפתחות מקצועית. אז אני אנסה לעשות שילובים שמכבדים את שני הערכים. כן, אני אנסה לעבוד מהבית, אני אנסה למצוא מקצוע עם שעות נוחות. לא יודעת, כל אחת והעניינים שלה, ממש לנסות לעשות את השילוב. ואפשר גם להחליט שכרגע בתקופה הזאת של החיים שלי, אז יותר חשוב לי אחד מהם. זה לא שוויתרתי על אחד מהם, אלא כרגע בנתונים של החיים שלי, אני רואה שאני רוצה ללכת על אחד מהם, ואת השני אני שומרת, ובהמשך אני אעשה איתו משהו. אז זה לגבי ערכים. דבר נוסף, שמאוד מאוד חשוב לשים לב כשאנחנו מקבלים החלטה, זה לשים לב לצרכים. ממש לחשוב מה באמת הצורך שלנו. יש לנו הרבה צרכים שהם ככה של כולם, כן, צרכים פיזיים של אוכל, שינה, שתייה וכו'. אבל לפעמים, בלי לשים לב, אנחנו פועלים על אוטומט או על פי מוסכמות חברתיות או משפחתיות, ואנחנו לא נותנים את הדעת לצורך האמיתי שלנו. כשאני אומרת צורך אמיתי, אני מדברת יותר על צרכים נפשיים, על צרכים רגשיים. אז אנחנו ממש ניתן כבוד וניתן גם מענה לצרכים שלנו ולקצב שלנו, ונאמין בלב שלם שמגיע לנו לקבל אותם. כן, יש אחת שהקצב שלה יותר מהיר, ולכן היא תוכל לעבוד בעבודה יותר קשה, וגם לנהל בית ביותר קלות וכו'. ויש אחת שהקצב שלה הוא קצת יותר מתון ויותר רגוע, וחשוב מאוד לשים לב מה הקצב שלנו, מה הצרכים שלנו. והצרכים האלה הם באמת יכולים להיות סוג של מצפן בקבלת החלטות, כן? נניח שאני יודעת שיש לי צורך בבית מרווח, אז זה ישפיע על ההחלטה באיזה בית לגור. אם יציעו לי דירת 2 חדרים, ואני יודעת שזה לא מתאים לצרכים שלי, אז אני אשלול את זה מלכתחילה, אני אפילו לא אגש לראות. נניח יש למישהי צורך בסביבה תורנית, אז זה ישפיע על ההחלטה אם היא תלך לגור בגרעין תורני או לא. טוב, אז 3 הכלים הראשונים שהזכרנו, שזה הקשבה לעצמי, לגוף ולנפש, חיבור לערך וצרכים, זה בעצם נוגע בכל ההתבוננות הפנימית. ועכשיו אנחנו עוברים לכלי הרביעי שנקרא מיקוד קידום. אז שימו לב שזה אותן אותיות, ובאמת
מיקוד מביא לקידום. אנחנו כולנו מאוד רוצים להתקדם בחיים, לנוע, להרגיש שהחיים שלנו בזרימה, ואנחנו פחות אוהבים מצבים של תקיעות. ומה שיכול לשחרר את התקיעות זה מיקוד. אז איך עושים את זה? קודם כל, אנחנו לא נקבל החלטה ממקום מתפשר או בתנאי לחץ. כן, לא היו בחורים אז התחתנתי איתו, לא מצאנו שום בית אז בחרתי אותו, זה ממש לא העניין. אנחנו לא בוחרים ממקום מתפשר. העניין הוא לצמצם מרחב אפשרויות ולהתמקד במה שחשוב לי ביותר. כי בעצם הצמצום, המיקוד הזה, הוא זה שפותח. כי בסופו של דבר אנחנו מתחתנים עם אדם אחד, אנחנו גרים בבית אחד, ואי אפשר להיות הכל ולעשות הכל בו זמנית. צריך להתמקד, לבחור ולעשות. ההחלטה הממוקדת מקדמת את חיי. זה נשמע פשוט לכאורה, אבל זה קשה. כי כשאנחנו עומדים לפני החלטה, אז בעצם אנחנו רוצים לקבל את הכי טוב. אז אם לא מצאתי בית שהוא בכל התנאים שאני רוצה שהוא יהיה, אז אני לא אחליט ואני אעביר עוד זמן ועוד זמן בלי להחליט איפה לגור. ואני רואה את זה גם בעבודה שאני עובדת עם בנות רווקות. אחד התרגילים המאוד ראשוניים שאנחנו עושים זה מיקוד של התכונות של הבחור. מתוך רשימה של 20 דברים שאת רוצה שיהיו בבעלך, תבחרי 5. עכשיו, לכאורה זה נשמע מאוד מאוד פשוט, מה הבעיה לבחור 5, אבל בפועל זה מאוד מאוד קשה. ולמה כל כך זה קשה? כי קשה לנו לוותר, קשה לנו לחיות עם חיסרון, אנחנו רוצים הכל, אנחנו רוצים מושלם. אז באמת, כשאנחנו מתלבטים, ממש לשבת ולכתוב מה חשוב לי, מה אני רוצה שיהיה, ולמקד 5 דברים שהם הכי חשובים, שהם בסדר עדיפות הכי גבוה. זה יכול להיות לגבי בחירת מקום עבודה, לימודים, שירות לאומי, מקום מגורים, בית, בעל, בעצם לעשות את הרשימה ולראות מתוך כל הרשימה הזאת מה הכי חשוב לי, ולפי זה למקד את הבחירה. ממש להכניס לתודעה את העניין שאני שלמה, למרות שזה לא מושלם. כי אם אנחנו נחפש את המושלם, אנחנו לא באמת נמצא אותו. זה ידוע שאנחנו חיים בעולם שיש בו חיסרון, ואפשר לחיות בשמחה ובשלמות ובטוב גם עם החיסרון הזה. אבל באמת חשוב שנתמקד בדברים שהם חשובים לנו, ושהם מהותיים בשבילנו, ועל כל השאר אנחנו כן נוותר, כדי שההחלטה באמת תהיה ממוקדת ונוכל להתקדם. הכלי החמישי זה רווחים מול הפסדים. זה כלי מאוד פשוט, מאוד הגיוני. בכל אפשרות לכתוב מה אני מפסידה, מה אני מרוויחה, מה היתרונות ומה החסרונות בכל אפשרות, וממש לעשות איזה שקלול כללי לחשב זה כנגד זה. עכשיו, חשוב לשים לב שגם בחוסר החלטה יש רווח, וצריך לשים לב גם לזה. אם אני משתהה הרבה זמן מלהחליט, יכול להיות, אם לא תמיד, שבמצב הזה של החוסר החלטה יש לי איזשהו רווח. נניח שאני מתלבטת עם לעזוב מקום עבודה, אז בעצם מה שקורה בפועל זה שיש לי משכורת מסודרת, יש לי חברה, יש לי לו"ז קבוע, מכירים אותי, ובעצם בצד השני יש את הרצון האמיתי שלי, את השחרור, את השמחה, את היצירתיות שלא באה לידי ביטוי. עכשיו, אני לא מצליחה להחליט לעזוב את העבודה. והרווח שאני לא מחליטה, נניח, זה יכול להיות הרצון שלי להישאר באזור הנוחות, במקום המוכר, הנוח והנעים, מאשר ללכת ולעשות איזשהו שינוי שדורש ממני מאמצים, שדורש ממני התגברות על פחדים וכו'. אז באמת חשוב לשים לב שכשאנחנו לא מחליטים ומשתאים הרבה זמן עם ההחלטה, לראות מה הרווח שלנו מזה שאנחנו לא מחליטים, וגם כשאנחנו באים לקבל החלטה, אז ממש לעשות רווח מול הפסד. מה יקרה אם אני אלך על האופציה הזאת? מה יקרה אם אני אלך על האופציה הזאת? ולפעמים אנחנו רואים שדווקא ההפסד לא כזה נורא, ודווקא הרווחים ככה מאוד קורצים ומאוד טובים ונעימים, וזה ידרבן אותי להחליט ולהתקדם ולקדם את החיים שלי. הכלי השישי זה כלי שנקרא דדליין. זמן של בלבול הוא צריך להיות מוגבל. כשיש לנו דדליין, אין לנו ברירה ואנחנו פשוט מחליטים. למשל, קריאת שמות לבנים ולבנות.
אני עדיין לא הייתי בברית שלא קראו בה השם לתינוק, וזה לא משנה כמה ההורים היו חלוקים על השם וכמה הלידה הייתה קשה. לעומת זאת, לבנות אפשר להגיע אפילו לחודש, חודשיים, ועדיין לא לקרוא שם לילדה. למה? כי אין דדליין, אין משהו חיצוני שמחייב אותי להחליט. אז כשיש דדליין חיצוני זה הכי טוב. אבל מה קורה שלא? כשאין דדליין, שההחלטה היא בידיים שלי, ובעצם אין מישהו שדוחק אותי להחליט, אז אני ממליצה לשים לעצמי דדליין, ומי שזה ממש ממש קשה לה, אני גם ממליצה לצ'פר את עצמי אחר כך, כי זה בעצם נותן לנו כוח וככה איזשהו חיזוק שיש שכר לפעולתנו. ובזמן הזה שהקצבתי לעצמי עד הדדליין, ממש לעשות את כל הבירורים הנצרכים, כשהמגמה היא קבלת החלטה, שבתאריך כך וכך יש לי החלטה סגורה. נניח שאני מתלבטת לאן לשלוח את הילדים שלי, לאיזה חינוך, לאיזה בית ספר, אז אני אעשה בירורים ואני אתקשר להורים ולמורים מהבית ספר ויברר וישאל וכו' וכו'. יגיע התאריך של ההחלטה, אני קיבלתי אותה. מה שחשוב לשים לב בעניין הזה שכשאנחנו שמים לעצמנו את הדדליין, או בכלל שיש לנו דדליין, חשוב לתת לעצמנו את הזמן להכנה לקראת ההחלטה הזאת, כן? אני זוכרת שסיימתי שירות לאומי, בסוף החלטתי לעשות 2 ועוד שנה עברה, והנה שנה חדשה, מה אני עושה שנה הבאה? והתעכבתי מלהחליט מה אני עושה. היו 2 מקומות לימוד שהתלבטתי ביניהם, ורק שבוע לפני החלטתי שאני הולכת למכללה, וזה היה באוכריי. למה? כי באתי לא מוכנה, לא נפשית ולא פיזית, טכנית, לא התארגנתי, ובעצם לא הייתה לי אפשרות להתכונן מספיק, ובשבילי זה לא היה טוב. ובאמת מה שחשוב זה לתת את המרווח של הזמן הזה, של הנפש שיהיה זמן להקל. אם זו החלטה שהיא גדולה והיא משמעותית, אז שיהיה לנו את הזמן הזה להתכונן ולהקל ולא לעשות מעברים חדים שהם הרבה פעמים מאוד קשים לנפש שלנו. דרך אגב, לגבי עצמי אני יודעת שהקושי להחליט הוא נבע מהעניין שלא הייתי מספיק קשובה לעצמי, ומאוד רציתי לרצות אנשים אחרים, וזה יצר אצלי בלבול מאוד חזק. אז באמת חשוב להשתמש בכלים האלה של הקשבה לעצמי, ואז לשים לעצמנו את הדדליין, ובאמת להקשיב לקולות הפנימיים. מה שכן, כשאנחנו נחליט ונהיה שלמים עם עצמנו, אז יש מין פלא כזה שקורה הרבה פעמים, שפתאום גם הסביבה מקבלת את זה, שיש איזו שלמות פנימית בתוכנו, אז הסביבה מקבלת את זה, ויותר מזה, הרבה פעמים היא גם תיתן פידבקים חיוביים. זאת אומרת שכל הספק שתלינו אותו בסביבה ובחברה, הרבה פעמים נמצא בתוכנו. הקולות הפנימיים, בעצם כשאני ניקיתי אותם והם נעלמו ואני מאמינה במה שאני רוצה, אז זה פשוט מנקה גם את הקולות החיצוניים, וממש אנשים מפרגנים ונותנים פידבקים חיוביים. שוב, אני לא מבטיחה, אבל הרבה פעמים זה כן קורה. אוקיי, הכלי השביעי. לכלי השביעי קראתי ביטחון בהשם, ואני לא חושבת שזה כלי, זה פשוט דרך חיים מבחינתי. זה ממש דבר מאוד מאוד חזק ועוצמתי שמלווה אותנו בכל שלבי חיינו. הרב וולבה אומר בספר עלי שור שהבית שלנו, הבית שכל אחד ואחד מקים, זה ממש בית מדרש לביטחון. זה גם בשלבים של לפני החתונה, של למצוא את הזיווג והחתונה עצמה, והיריון ולידה, ממש כל שבפרנסה, בעצם כל דבר שאנחנו עושים בבית ובכלל בחיים, זה ממש בית מדרש לביטחון, לבטוח בהשם. ועכשיו אני רוצה לדייק ולכוון את זה לכיוון של החלטות. אז אני יוצאת מנקודת ההנחה שחז"ל התוו לנו אותה, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי ורוצה בטובתי, ובגלל שהוא כל כך אוהב אותי, הוא יוביל אותי לבחירות הכי טובות והכי נכונות של החיים שלי. ומה שאני צריכה לזכור לפני החלטה, שכל החלטה היא מושגחת. השם לא עוזב אותי ברגע ההחלטה ואומר לי, אוקיי, תחליטי, נדבר אחרי זה. ממש לא, הוא בעצם איתי בתוך ההחלטה, וכשאני מחליטה איזושהי החלטה, אני יודעת שזה בעצם הקדוש ברוך הוא ששמח אותי וכיוון אותי להחלטה הזאת. אני רוצה להביא בפניכן רש"י מדהים מדהים מחומש דברים, פרק ל' פסוק י"ט, דיבור המתחיל ובחרת בחיים. וככה רש"י אומר,
הוא אומר, אני מורה לכם שתבחרו בדרך החיים. כי אבא אומר לבנו, בחר לך חלק יפה בנחלתי, ומעמידו על חלק היפה ואומר לו, את זה ברור לך. ועל זה נאמר בתהילים, השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומיך גורלי. הנחת ידי על גורל הטוב, לומר, את זה קח לך. אז מה שעולה מהרש"י הזה, זה שכשאנחנו מקבלות החלטה, זה ממש כמו אבא לבן שמכוון אותנו, ממש מצביע לנו על החלק הכי טוב, ואומר, הנה, את זה. השם ממש מכוון אותנו לבחור את הבחירות של חיינו, וממש כאילו מצביע על החלק היפה והטוב עבורנו. והדבר הזה נותן המון כוח, כי בסופו של דבר אנחנו עושות את ההשתדלות, אנחנו מבררות, אנחנו בודקות, אבל התוצאות לא בידינו. שיש לנו את הידיעה הזאת, שיש לנו כזה אבא אוהב, כזה אבא רחמן, זה ממש מאפשר לנו להחליט בביטחון, בשמחה, בבהירות ובשלמות. אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהיית איתי בהדרכה הזאת. אני מאוד מקווה שהיא הועילה לך. אם יש לך שאלות, את מוזמנת לשאול אותי במייל שמופיע ממש כאן. ואם יש לך התלבטות שאת עומדת בפניה כרגע, את מוזמנת להוריד את המדריך המעשי שהכנתי ולהתבונן על ההחלטה הספציפית שלך. וגם אם יש לך חברה שעומדת בפני החלטה, את מוזמנת בשמחה לשלוח לה את הקישור להדרכה ולשתף אותה במה שהכנתי. אז שיהיו לך החלטות טובות, מלאות ברכה, מלאות בשמחה, ורק טוב, כל טוב.